אנחנו אומרים עכשיו שלום לאלוף מילואים עמוס ידלין. שלום, לילה טוב לך. שלום, ערב טוב. מר ידלין, אומר היום שר הביטחון אביגדור ליברמן שהוא מתחרט שהוא אפשר לצנזורה לפרסם את הדברים, שאנשים פרצו את כל המחסומים, משלשלים וחושפים מידע, זה הביטוי שלו. מה אתה אומר על הדברים האלה? אני אומר שרוב המידע שנחשף נכון היה שיחשף. עם ישראל נכון שיחשף לסיפור שהוא סיפור הצלחה יוצאת מהכלל, גם מודיעינית, גם מבצעית, גם בנושא קבלת החלטות וגם בתוצאה הסופית. הכור הסורי יושמד ולא הגענו למלחמה. תוך כדי אני רואה כל מיני סימנים של מלחמות יהודים, אהוד באהוד. ראיתי שראש המוסד לשעבר אמר כמה דברים שחבל שאמר. כן. אני לא מתכוון להיכנס למלחמת הקרדיט הזאת. יש קרדיט לכולם. אבל מעבר למלחמת הקרדיטים, אני רוצה לשאול אותך כאיש מקצוע, כראש אמן כמובן באותו זמן, האם היית עד לאיזה שהם שיקולים פוליטיים בתהליך קבלת ההחלטות, דברים שהשפיעו לטעמך על תהליך קבלת ההחלטות במהלך המבצע הזה? קבלת ההחלטות לא הייתה פשוטה, אבל היא התנהלה בתהליך מאוד מאוד רהוט. בהשוואה למלחמת לבנון השנייה, יכולנו לראות תהליך מודיעיני, תהליך חשיבה אסטרטגי במטה הכללי של צה"ל, שיתוף פעולה עם המוסד, עם משרד החוץ, הגעה לדרג הצבאי העליון, החלפה ודיאלוג, החלפת דעות ודיאלוג עם הדרג המדיני, ובסוף צריך לקבל החלטה. החלטה היא לא פשוטה. או שאתה לא פוגע בתוכנית הגרעין הסורית ומקבל את אסד אחרי כמה שנים עם פצצה גרעינית, או שאתה יוזם פעולה, כן, שבעקבותיה מדינת ישראל יכולה להיכנס למלחמה פעם שנייה תוך שנה. זאת החלטה לא פשוטה בהחלט, ולכן טוב שהיו הרבה דיונים, טוב שהיו הרבה דעות, טוב שהגענו בסוף להחלטה הנכונה, וטוב שהייתה הצלחה, ועם ישראל כדאי שיהיה גאה בה ולא יעסוק כל הזמן באיזה שהם פינות שהן בעיניי פחות חשובות. טוב, בוא נתעכב לרגע בעניין העמימות ולעניין הפרטים שנחשפים היום. אני שואל אותך, איזה ערך יש לפרסום הדברים האלה מבחינת מדינת ישראל, מעבר לעניין הרב והסקרנות הרבה שזה מעורר בכולנו כאזרחים? תראה, אנחנו מדינה דמוקרטית. החשיפה של המבצע הזה לא באה ביוזמת הממשלה או הצבא. כן. היא באה כתוצאה מהלחץ של העיתונות. העיתונות לחצה מאוד חזק כבר בתקופה שהייתי ראש אמן, ב-2009-2008, לחשוף את המבצע. אנחנו חשבנו שזה לא נכון, כי אחת מההצלחות של המבצע הייתה העובדה שהכנסנו את אסד למרחב ההכחשה ולא לקחנו אחריות ועשינו פעולה בחתימה נמוכה. אם היינו לוקחים על זה אחריות בזמן מוקדם, יכול להיות שהיינו מדרדרים לתגובה סורית ולמלחמה. היום אחרי 10 שנים, שבסוריה יש מלחמת אזרחים, כן, כאשר ישראל תוקפת בסוריה כמעט כל שבוע, זה מה שדיבר עליו ראש הממשלה ומפקד חיל האוויר היוצא, אני לא חושב שיש נזק בפרסום, ההפך, יש חיזוק להרתעה, וזה בעינייך מאוד חשוב. מר ידלין, אני רוצה לשאול אותך לסיום שיחתנו, האם הפרסומים על אופן קבלת ההחלטות שאנחנו יודעים להם היום עושים באיזשהו מקום עוול לשר הביטחון בזמנו, אמיר פרץ, מי שקיבל את אותה ידיעה ראשונה על קיומו של הכור הזה? מה העמדתך? אני פשוט לא רוצה להתייחס לאישיות כזאת או אחרת. אני אומר, התהליך כולו בהובלת הרמטכ"ל ושרי הביטחון וראש הממשלה היה תהליך שצריך ללמוד אותו, okay, בבתי ספר לתכנון מבצעים צבאיים, okay, ולחשיבה אסטרטגית מדינית, וככה אני רוצה לסגור את השיחה, okay, שלנו. תודה רבה. אני מודה לך מאוד, אלוף מילואים עמוס ידלין. תודה רבה.